העמק הוא חלום. חברי סניף הארגון בירושלים יצאו לטיול בן יומיים בעמק, הלא הוא עמק יזרעאל, שם ביקרו בתחנות היסטוריות מתקופת התנ"ך ועד תקופת החלוצים, בנקודות תצפית מרהיבות על הגליל ובקיבוצי האזור. שלושת המעיינות שמרכיבים את פארק המעיינות מזינים חלקים שונים של נחל הקיבוצים. אבא שלי היה בא לקיבוץ לבקר אותי עם עניבה. מי הלך בקיבוץ עם עניבה? אמא שלי הייתה באה לבקר אותי בקיבוץ עם ליפסטיק. אדום כזה על שפתיים. המיקום של מרחביה, כמו עפולה היום, מרחביה של לפני 100 שנה ומהמבצר הצרפתי לפב, שנמצא פה ממש מימינכם, שימו לב לעצים, רואים שהם גדלים על משהו גבוה יותר, העצים הרחוקים יותר. אבל יש פה גם שכונת הרחבה מאוד גדולה, ויש פה מרכז קליטה של בית ראשון במולדת, עולים מברית המועצות. כן, רכבת העמק שנבנתה פה ב-1905, הרעיון שלה היה להוליך עולי רגל מאירופה לכיוון מכה. תודה רבה לכם. תודה. מי שעוד לא ראה את חדר גולדה, תעברו דקשני תציג. אני בת קיבוץ מרחביה, וגם אבא שלי מיכה שניר בן קיבוץ מרחביה, והסבים שלי מנחם ויפה פלשנר שלעתיד נעשו שניר, עברתו את שמם לשניר, הם היו מהמייסדים של הקיבוץ ב-1929. לאה גולדברג הייתה מגיעה למרחביה כעורכת של ספריית פועלים, ובאותם שנים, אני מדברת על, נגיע הלאה, על שנות ה-30, הדרכים הן לא כאלה משופרות, בטח שלא אמצעי התחבורה, ולאה גולדברג מתארחת אצל דוד כנעני ודוד הנגבי, שחברי הקיבוץ, דוד כנעני היה העורך של האנציקלופדיה למדעי החברה. לולי שיחק המזל פעם אחר פעם לבני משפחת בך, ספק אם המדינה הייתה זוכה לאחד הפרקליטים הגדולים בתולדותיה. היה לנו מזל לא רגיל. אנחנו עזבנו את גרמניה ב-38, שבועיים לפני ליל הבדולח להולנד. עזבנו את הולנד חודש לפני הפלישה הגרמנית להולנד. ובאנו ארצה על האונייה פטריה, נסיעה אחת לפני שהיא טובעה, תמיד ככה ממש ברגע האחרון.
בין פרוץ המלחמה ב-39 ומרץ 40, שאנחנו עזבנו את הולנד, היטלר קבע 7 פעמים מועד לכניסה להולנד, ותמיד דחה את זה ברגע האחרון. פעם האסטרולוגים אמרו לו שמצב הכוכבים לא היה טוב, פעם הם שמעו משהו ב-BBC, חשבו שאנגלים חושדים במשהו, כמה פעמים מזג אוויר היה גרוע. זאת אומרת, 7 פעמים שהיינו עוד שם, היה מועד שנקבע על ידי היטלר ונדחה ברגע האחרון, ופעם השמינית שנכנסו בדיוק קצת לפני זה עזבנו את הולנד. כששמעתי אחר כך מה קרה לחבריי היהודים בבית הספר, המחשבה במה תלויים החיים זה באמת מעורר כל מיני ככה קשיי מחשבה. גבריאל בך נולד ב-1927 בהלברשטאט. בגיל חודשיים עברה משפחתו לברלין, וכאמור, לאחר המעבר להולנד עלתה המשפחה ב-1940 לישראל, הישר לירושלים, לשכונת רחביה. שם הוא גר עד היום. אני לא אשכח, כשבאתי ארצה ונכנסתי לבית הכרם, אז אמרו בהתחלה, אולי תלך לכיתה יותר נמוכה בהתחלה, אבל אמרתי, לא, אני רוצה ישר לגיל הנכון שלי. והייתי יחד עם עוד איזה 2 חברים שגם באו מגרמניה. ורצינו להשתתף בלימודים, ודיברנו, אבל עשינו שגיאות, והילדים צחקו. אז 2 החברים שלי כל כך נרתעו מזה שהפסיקו להשתתף. עליי זה לא השפיע כך. כשהילדים צחקו, אז אני בהפסקה אחרי זה אספתי את כולם ואמרתי להם, תראו, אני עשיתי שגיאות ואתם צחקתם, ובבחינתי זה בסדר גמור, בתנאי אחד, שכל פעם שאני עושה שגיאה, אני מבקש, תבואו אליי אחר כך ותסבירו לי מה הייתה השגיאה, בכדי שאני יכול ללמוד מזה. התוצאה הייתה שהפסיקו לצחוק ועזרו לי הרבה מאוד, ואני המשכתי ישר, זה ככה, לכן למדתי ככה, אולי בזכות זאת, למדתי די מהר את השפה. ב-1945 סיים את לימודיו בתיכון בית הכרם, ובהיותו בן 16 הצטרף לארגון ההגנה. לאחר שנה של לימודים באוניברסיטה העברית, זכה למלגת כבוד של ממשלת המנדט הבריטי, ובזכותה למד משפטים בלונדון. הוא סיים בהצטיינות והתמחה באנגליה. כשגמרתי את הבריסטר, שאני עורך דין אנגלי, אז עבדתי איזו תקופה מסוימת במשרדו של עורך דין דיוויד ויצמן, שהוא גם היה אחת מראשי עורכי הדין המרכזיים באנגליה, אבל הוא גם היה חבר פרלמנט בלייבר פארטי, וזה היה בזמן של הרוב הקטן של הלייבר פארטי, ואז המנהלים של המפלגה דרשו, בשביל למנוע שהקונסרבטיבים יפילו את הממשלה, שכל ערב הוא היה צריך להיות בפרלמנט. וזה כמובן, אני בתור עוזר, גם הייתי צריך להיות שם. אז אני שנה, זה היה בחיים של צ'רצ'יל עוד היה בחיים. אז אני במשך כמעט שנה הייתי כל יום ב-House of Parliament, וחיברתי את הגישה הפלילית והגישה המשפטית יחד עם הפוליטית. וכשהיה ויכוח פוליטי מעניין, הלכתי לשם, וביתר הזמן עבדנו על המשפטים שלנו, וזאת הייתה גם כן תקופה די מעניינת. עם קום המדינה חזר בך לארץ ושרת בצה"ל בפרקליטות הצבאית. בשנת 1955 נישא לרות, בתו של יהודה ארזי, ממפקדיה הבולטים של ההגנה, ונולדו להם בת ו2 בנים. אחד הבנים, עורך הדין יונתן בך, נפטר לפני כ10 שנים ממחלה. בן שלי, יונתן, זמן קצר לפני שהוא נפטר. כאמור, בצבא שרת בפרקליטות, כסנגור, כתובע וכשופט, וכשסיים את שירותו נכנס לפרקליטות המדינה. הייתי קודם עוזר פרקליט המדינה, אחר כך סגן פרקליט מדינה, ואחר כך פרקליט מדינה מלא. בזמן משפט אייכמן, ב-31 הייתי סגן פרקליט המדינה,
ואז הייתי אחת משלושת הטובים שניהלו את המשפט נגד אייכמן. תוך ניהול משפט אייכמן, מתוך עשרות עדויות מחרידות, הייתה עדות אחת שזעזעה אותו יותר מכל וסימלה עבורו את זוועות השואה. הוא אומר, הגענו לשם, אשתי ובת קטנה, בת 2.5, ובן 13. ובאנו לשם, לא היה לנו מושג מה זה אושוויץ, אבל גם אחרים בהונגריה לא ידעו, שהיינו כמה מאות שם. ואז הוא תיאר את הסלקציה. כשהגיעו האיש ה-SS, אמר לאשתי, לשמאל. התברר לשמאל זה לתאי הגזים. והילדה קטנה בת 2.5 לשמאל. ושאלו אותו, ומה תפקידך היה? הוא אומר, אני הייתי מהנדס בצבא. אז אמרו לו לצד ימין, רצו עוד לנצל אותו לעבודות שונות. ומה עם הבן? בן כמה הוא? 13. אז האיש אמר, ה-SS, אני צריך לדבר עם המפקד שלי, ואז הוא חזר אחרי כמה דקות ואמר, רוץ אחרי האמא שלך. ואז העד הזה אמר, חשבתי עם הבן שלי ימצא את אשתי, כי היו כבר איזה 100 או 200 אנשים באמצע. הסתכלתי, האישה שלי נבלעה בקהל, הבן שלי נבלע בקהל, אבל הבת שלי היה לה מעיל אדום. והנקודה האדומה הזאת שנעשתה יותר ויותר קטנה, ככה המשפחה שלי נעלמה מחיי. עכשיו, הבת הזאת שלי, אורלי, הייתה בדיוק 2.5, בדיוק כמו הילדה הזאת. ואני קניתי לה מעיל אדום, שבועיים לפני זה. והיום לפני העדות הזאת, כאן ברחוב, אשתי עשתה תמונה שלי עם הילדה עם המעיל האדום. וכשאני שמעתי את זה, כשהעד הזה סיפר את זה על המעיל האדום, וככה המשפחה נעלמה מחייו, זה חתך לי את הגרון לגמרי. אני פתאום לא יכולתי להוציא עקב מהפה. זה לא קרה לי, כל המשפט הייתי ככה, ניהלתי כרגיל. אבל הדבר הזה, כשזה קרה, אני פתאום לא יכולתי. העד התאושש, חיכה לשאלה הבאה, השופטים עשו לי סימן להמשיך, הטלוויזיה הייתה עליי, וזה, כי אמרתי, דפדפתי במניירות, אבל זה, אחרי כמה דקות הצלחתי להתאושש, אבל אני עד היום, אני יכול להיות בהתחרות כדורגל, אני יכול להיות במסעדה, אני יכול להיות ברחוב, ופתאום אני מקבל דפיקות לב, ואני מסתובב, ואני רואה ילד או ילדה עם מעיל אדום. זה אולי סיפור בנאלי קטן, אבל בשבילי, זה איכשהו מסמל את המשפט, זה אולי יותר מאשר כל דבר אחר. ואחר כך ב-1982 מוניתי לשופט בית המשפט העליון. שם הייתי איזה 15 שנה, עד שהגעתי לגיל הפרישה המנדטורי, בגיל 70, כ-97, עברתי לפנסיה, ועכשיו אני משתדל לא להיות עוד יותר עסוק מאשר לפני הפרישה לגמלאות. היום אני הרבה מוזמן להרצות בארץ, בחוץ לארץ, בעיקר בקשר לשואה ומשפטי אייכמן, אבל גם בנושאים אחרים. ואני בעיקר מתרגש מהצורה שבה היום בגרמניה, תמיד חשבתי אולי מטעמים טקטיים או פוליטיים הם עושים כל מיני אזכורים לשואה, אבל זה עכשיו לא כך. בכל מקום שאני מוזמן, בכל פרלמנט, בכל אזור שאני מוזמן להרצות, אז מבקשים ממני גם להיפגש עם מאות תלמידים של בתי ספר. אומרים, אנחנו רוצים שהנוער שלנו ידע שאסור שדבר כזה יקרה שוב. והנה רק דוגמה, לפני חודש הוזמנתי למקום על יד קולן, בגרמניה. שם הם החליטו לפני 8 שנים להעניק כל שנה פרס מיוחד לאדם אחד בעולם שהכי ידוע להם בתור אדם שמונע שכחה של הנאצים ושל השואה ושל הפשעים של הנאצים ושנלחם באומץ נגד פשע האנושות. ול-2014 החליטו להעניק לי את זה. אז בדיוק עכשיו, לפני חודש,
חזרתי משם, וגם אני נדהם לפעמים, מדברים כל כך הרבה על האנטישמיות, ופתאום אני נתקל באיך העיתונות למשל שם. בכל זאת הם כותבים מה שהם חושבים שהקהל יראה, אז שם בעמודים הראשונים, תמונות גדולות והתוכן בצורה מאוד מאוד אוהדת, גם למשפט אייכמן, גם אליי אישית ועל הנאומים שלי וככה. אז זה, טוב, אומרים שאני אופטימיסט נוטורי, כי אני זוכר את הדברים החיוביים, אבל האמת היא שאני בכל ביקור כזה נתקל ביחס מאוד מאוד חיובי. השופט באך, שנודע כשופט ליברל וג'נטלמן, הוא גם חובב כדורגל. הוא מספר על קבוצת הכדורגל, אותה הוא אוהד עוד מילדותו בגרמניה. אני לפני כמה שנים גם כן ראיינתי בגרמניה, בטלוויזיה, ושאלו אותי מה אתה זוכר בתור ילד. אמרתי, אני זוכר בתור ילד, אני עוד הייתי באולימפיאדה, בגיל 9, ב-36, אני זוכר כל דבר, ולא רק זה, אני הייתי ידיד מיוחד הרגשתי ידידות לקבוצת כדורגל שיילקה 04. זו קבוצת כדורגל אחת הטובות בעולם, ובוודאי אחת הטובות בגרמניה. ואני אהבתי אותם א' בגלל צורת משחק מיוחדת, ולא רק זה, התלבושת שלהם הייתה כחול לבן. וזאת הייתה תלבושת שלנו גם בבית ספר תיאודור הרצל. אז אני אהבתי את הקבוצה הזאת במיוחד. אז האיש היה ניהל את הדבר, הוא אומר, מבח, יש לי הפתעה בשבילך. לא ידעתי שאתה תזכיר את הקבוצת כדורגל, אבל יש לי הפתעה, ואז קם אדם, הוא אומר, אני המנהל הכללי של קבוצת הכדורגל שיילקה 04, ואז הוא בא והביא לי תמונה גדולה, אני יכול להראות לכם את זה שקיבלתי, שלחו לי עכשיו בדואר, עם כל השחקנים של שיילקה 04, ובאמצע משהו בכחול, כחול יהיה איתנו כל החיים לכבוד ידידנו גבריאל באך. ואחר כך הוא הביא לי חולצה של שחקני שיילקה 04, שאני תמיד אהדתי את הקבוצה הזאת, אז הם באו וחיברו במיוחד את החולצה הזאת עם השם באך למטה, ובשביל להעניק לי את זה, זה בא לי כהפתעה מוחלטת. לא ידעתי שהאיש הזה בא להיות נוכח בהרצאה שלי, אז זה גם כן מסוג הדברים המרגשים יותר. בסמטה קטנה החבויה בין רחוב המלך דוד לרחוב אגרון, שוכן בניין משופץ ויפהפה, המשמש היום כמרכז העולמי למורשת יהדות צפון אפריקה. היקים באו להכיר תרבות קצת אחרת. ועוד אומרים שהיקים לא אוהבים מרוקאים. אז סיפרתי לכם שאנחנו נמצאים בשכונת מחנה ישראל, והבית הזה הוא לא במקרה פה. כי הוא מהתקופה שהקימו את השכונה, והשכונה הזו היא השנייה מחוץ לחומות. ומי מקים אותה? המרוקאים. وش هذا حيوان من غير اللي كل قال لك اعطيوني الطنجية اعيذ بالله من الشيطان وش هذا حيوان. מי גר פה? למה זה שימש? הבית הזה, כולל המערבים, שימש כמו מרכז קליטה. הרב דוד בן שמעון, כשהוא מגיע ב-1854 ממרוקו,
רואה שכל הקהילה המרוקאית חיה בדלות איומה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על היישוב הישן, שלא היה לו ממה להתקיים, ומי שלא היה שייך לוועד מסוים, לא קיבל קצבה. לכן קמו הרבה שכונות כולל בירושלים, אתם מכירים במאה שערים וגם בנצרת. אנחנו רואים את ועד העדה המערבית משנת 1963 עם הדמויות המרכזיות שהובילו את ועד העדה למה שהיא. אנחנו רואים את הרב שלוש עם הזקן השחור, אנחנו רואים לידו את אדון אלמליח שהיה גם פוליטיקאי וגם כתב על מרוקו, לצידו הרב אזולאי ומי שעומד הרב מעצר. זירת החוטי זהב וגם חוטי הכסף הייתה לרוב מלאכה של הגברים, כי זה דרש כוח להעביר את המחט ולרקום עם חוט עבה. אז זה היה לרוב של מבוגרים ושל גברים. ואת הסגנון לבוש הזה, איך הוא מגיע למרוקו? מהמגורשים שמגיעים מספרד ב-1492. شجرتني اسمعوا يا الاخوان ما نحلف لكم بيمان عمري ما حلفت اقول كذوب ما عزيز عليا كل من سمعها يبقى بهشان هاي برق في العيان كان قد بتوني سقسي ومرتي الشهدية اي ولا يكسروا الفلوس وجاغ الانشان نشاو صنايع جمال اللي كان به حمل ولا يبيع العطرية أنا أخوكم روابجي فنان مشهور في البلدان حال الرابوز. ומי שתהה למה עין היא נגד עין הרע, יש לנו את ברכת יעקב ליוסף, בן תורת יוסף, בן תורת הלאן. יש פה את 10 הספירות, אתם יודעים שרבנים ממרוקו עסקו בקבלה, עוסקים בקבלה, היו עם הארי בצפת. פה אנחנו רואים את 10 הספירות, שלפי המסורת הקבלית, אלוהים צמצם את עצמו כדי להשאיר מקום לאדם, והאור האלוהי מגיע דרך 10 הספירות הללו, ומי שתהה מה זה חב"ד זה בא מפה, חוכמה, בינה, דעת. مشيت وكريت واحد ما لقى جان درت بابا תשמע, יהיה קר. כן. הנה, הוא מצלם את הראשונים שהגיעו. ברוכים הבאים לשכונת מקור ברוך. על השכונה נדבר יותר מאוחר. עכשיו אנחנו הולכים לאהובה גוטרמן. אנחנו נתארח אצלה, ואחר כך נלמד על השכונה, ואני בטוחה שאתם תלמדו אותי יותר. חלים פניך, אבינו לבניך, אל תעלם אוזניך, יא עמי מעמקים, יקראו מרום. זה דבר מאוד מרגש, אני מאוד אוהבת את החגים. השירה, התפילה, הכל ממש טוב. לא רק חגי תשרי, אלא גם... כן, חגים בכלל. בכלל חגים. תראו, אני לא פחדתי מתרנגולים עד היום, הם משתגעים, איך אני תופסת את התרנגולת וסובבת אותה. כשהיינו ילדים בתל אביב, היה לנו בחצר תרנגולות, לכן לא פחדתי. אותו דבר עם כלבים, יהודים הרי נורא פוחדים מכלבים. לנו היה כלב ולא פחדנו. לא עושים כפרות עם כלבים. אני לא מדברת על זה. זה לכרטיס אשראי שם. שמתי לב, וואלה, ממש כרטיס אשראי אתה יכול לשים. ובעצם מי שמגיע לפה לתוך הבתים, אלה הפליטים מהשכונות, כמו ימין משה, כמו מהרובע היהודי, שכונת שמעון הצדיק ושכונות אחרות. בעלי המלאכה של שפיטלר בשוויץ.
הוא רכש פה את כל המרחב מהליפטאוים ב-1854. הוא מתחיל לבנות את הבית שלו. يا شما אביונך המחלים פנים. נורא מעניין יורם. מה מעניין פה? נורא מעניין, שני הגברים בלי מצבות, רק עם אבנים, ושמים פתקים כמו בכותל, לברכות. תבקש ברכה. שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו. סלחת לנו חטאתנו ולחלתנו